אנחנו כולנו מרכינים את הראש ואבלים על פטירתו הטרגית. מיד באותו יום של האסון הנחיתי את מנכ"ל רשות האוכלוסין ואת כל גורמי המקצוע לבצע אכיפה לא מתפשרת כנגד כל מי שמעסיק עובד זר כלשהו מכל מדינה באזור שאסור לשהות בו, באזור מפונה. אנחנו מחויבים לשלומם ולביטחונם של כל העובדים, הישראלים והזרים. חיי אדם קודמים לכל, חיי אדם קודמים גם לכלכלה. אנחנו מחויבים ומתחייבים להמשיך ולשמור על שלומם וביטחונם של כל מי ש... ובחר לבוא ולעבוד במדינת ישראל. מדינת ישראל תעמוד מצד המשפחה. תדאג כמובן לכל זכויותיה, מי שנפל ונהרג בפעילות מלחמתית ובפעילות טרור. אנחנו נבטיח כמובן את עתידם ואת שלומם של המשפחה, של הילדה, של התינוק שבדרך. אנחנו כולנו נושאים תפילה שהוא יהיה האחרון.